وبينه الشصات والرحمن والصلاة والساعة المعدلة في كل إنه بزاد البعكش ومسكان أنا وبرافو من يخد شيارة ليمروخ ميمار البعكس وتيكة من يد مامش لدير خليل وبيس كي شير بريف وشو يريد ومتصير خليل جديلة وبخسد وبرافو من تيكسين فبطوب ورافو وبرافو لبن أين وتلميد يتمين مشيخ كان المام نمال زين دي شليخز Das heint ich schon 30 Jahre für tut alles, was ihr kennt, ihr bringt Moschiach. Schluchen, Proven und tun alles, was ihr kennt. Aber es ist nicht genug, und da vorne der Bremen da, der Mato, der Rebbe, die sagt, er tun alles, was ihr kennt, aber dafür der Rebbe soll sein, der Bekuf Kashmi, und tun, als er soll kennen, tun alles, als er soll uns kennen, er nicht nehmen von Gomes. Und Peter, wie er meine, und bring ihn zu ihr, Schleim, die Bonne, bis sie kennen, und hu, ihr Gomein. Amen. שיש יושפע עליהם רחמים וחסודם הגלויים וישרפו תקף ומיד ממש ובאפן שלמיילו מדרך הטבע וכו. ברוכו מיוחדס עבור כל הטרמים של ניסנם מיהנם ומיידם לשלוחם בהרחובו ובמיוחד הטרמים הכלולים למייסטס ובמינינס חברי עמם ולפונם ובמיוחד גם בפסטר זה במיידו ליבים וכן עליהם וכל כניסים Because we live in the land, Roman Bay, and the Hakri and the Spatha Shir. Shemalako, the Sprochen, the Shalas, Liban, the Teva, the Teva, Nina, the Nigla, the Atslik, the Hamshik, the Harbris, to my same being, the Ray of Yom and Vishon, the Bias and the Kain, the Hina Malia, the Nachas Ruach, Yichili, Yehudi, Michasidus, and Mikol Yitzchak, the same Shirik. Rochem Yuchedo Shetishra Hasholim Vahachtes Bein HaShluch Bivlu Yachad Mitoch Avas Bachvas Ksidim Amitis Lusayer Echad Luzulosi Bukhola Metzare Venesino Nesino Vahidei Zaniske Levarchein Oli Avinu Kulonu Ki Echad Bechol Leilu Azkukim Adayim Lifte Beineim Vorem Hatzrichim Tikin Shifte Vimehero Vedarki Noim Vedarki Sholom Rochem Yuchedes Lekeshe Teve Yatze Vimamem Shal Bechomodinu Medina Shichakinu Mumeilu Meteivu Sashlichas Vimachol Ametztarech Tisha Hasholem Vahachtus Hasheket Ubetam Vimachol Medinas Vyashvim Yatzlich Vashluchem Dibachol Asar Vahasar Vahamshich Vaharchiv Vahamishtis Vyas Haseis Vyasereus Vahafotzes Hamayon Eskutza Vahakarav Yudem Rabam Vahabnei Nasi Dayenu והצלוחה בהנחולס הנחלס המבצועי משטורם גודל ובמיוחד בכל הקושי למבצטרת אשר בשול הזו מלו הארבועים שונה לאחרוז את המבצע על ידי כפי קדוש הסדינינו מראינו רבינו נשיא דרינו ובמדינו ביום לזכוי נאלו הננו מקבלם על עצמנו מתוכס קשוס ואהב המיתס וכפי קדוש בזנוי וסקזק אלוהיסב ללכס בדרך ישורה אשרינו מדרוכו ונלכו ברכסו נצח סלווי. היינו וחיינו הפרוטים, הן בקרב משפחסינו שייכים, והן בקרב כולנו אשר יוכם אלינו. ונינו בזה רצם המבקשים ועשו יסו, לסבור בכל המצטרת, הן בעניונם הפרוטים והן בעניונם הכלולים. וברוכו מיוחד אשר ישו בינינו אבא ויחו ושולם ויחס, עמיתי ביפן וכולנו כייכו. ובזה נהיה כלם ראויים לברכינו אבינו בקבולוס, ברוכס והשפועס עד בלידי בגשמיס וברוכניס בקבועית קידוש הסדינינו מראינו ורבינו. וכל זה בטבע ונראה והנגלה כפשוט הימנוש. ולגרם אך ורק נחס רוח אמיתי ולבשר אך ורק בסטרוסטריבס ומסמפס. והיננו בזה מסכננו ומבקשים בתפילה לקדוש ברוך הוא יתלך לבנשפה ונדקה. הרי זה למעלה מ-10 ו-5 שונה שלזכינו לירס את פני קודשי של כבית קדושס בנוי הקודש, כבית קדושס אדירנו מראינו ורבינו נסידרנו, ולשמיע ממנו דברי אליקים חיים. ובאינו שסוטו רחמנו לצלם להיסעת ומהדרך וכלו, אינו בזה מבקשם ומסכננו לברוכו מיוחדת, שיער עליהם רוח נאמרים לקסה, תקף ומיד ממש לדרך אלו בייס כאב, שיהיה בריף ושל ירידו לצלך עליה גדלה ובחסד וברחנו ומתקסים ובטוב לרוחם וברוך לבנינו תלמיד היתמים שיחו אהה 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 אהה
נתכנס ביחד באופן של אחדות אמיתית ואנחנו מבקשים מאבא של הרבי שייתן ברוכה לכינוס שהאחדות ימשיך ושנראה הצלחה בשליחות בשליחות של הרבי שרבי הטיל עלינו לאהוב את ימי המשיח. הפרק של הרבי, פרקטיבים של הרבי, נבקש מהרב אברום ישראל שאוזן שלקח על עצמו את היצועת הכינוס וארגון הכינוס שקדוש ברוך הוא יביא לו, לכל בני משפחת, הצלחה מופלגה. שיאמר לו ישראל אדוני בצרות שלי, קרוסי ויענני. אדוני יציל נפשי מצבא שקר מלושן רמיו. הייתי לחום היוסף בלוך לושן רמיו. יצא גיבור שנונים עם גחל הרסומים. אויו לי כי גרתי משך, שוכנתי מולי קידו. רבז שוכנו לו נפשי עם סייני שולוים. אני שולם וכי אדבר מול המלחמה.